אדם בבוקר ומחליט שהוא רוצה לגנוב. המצלמה הנסתרת של קובוטק חושפת את המזימה ומבצעיה שלב אחר שלב. כתבתם של יעל דמרי ורון כהן. יום ראשון 7 בדצמבר 2008, השעה 6:30 בערב. אלה תמונות הגנב כפי שנקלט בשתי מצלמות האבטחה שהיו במקומות המפגש. היה כאן עוקץ מתוכנן מראש. הן מצלמות האבטחה. הוא מצליח לגנוב. צגה היה מועסק אצלי בערך שנה, שמחתי עליו, הוא היה אחד העובדים הכי טובים שלי. כשראיתי אותו במצלמות האבטחה, נשבר לי הלב. לא יודע מה קרה איתו, אבל אני יכול להיות בטוח שאני לא מאמין יותר בבני אדם. אני לא מאמין שזה קרה לי, אני מבקש, תפסיק לצלם אותי. תודה רבה לשניכם. ראיתם, פתרון לא יצאנו, לא מצאנו פה. לא יודעים בדיוק מה קרה כאן. This is the time of the revolution, keeping it in the right track, feeling it in my mind back, seeing it every day. צגאי נחש. צגאי חדד. The revolution, keeping it in the right track.